וואי, אין פה יהלומים וזה מעצבן אותי, כי אני רוצה לעלות רמה. אוקיי. שלום, אני פטל, ומוכרים משאבים להוביט. פעם שעברה התמודדתי עם הכבישים וזה לא היה כל כך נחמד. פתאום כשאני חושב על זה, יש בשלב הזה בכלל תיבות קצר? כן, יש 12 תיבות ולא ראיתי אפילו אחת. אני התמודדתי מול הכבישים, אבל כרגע אני לא יודע על שום מקום שאני יכול ללכת אליו. שיש בו הכביש. ועכשיו אני מנסה, בחדר המים, מנסה להפעיל... או, יהלומים! ייי! מנסי להפעיל את המים, כדי שכל המים יפעלו. Make sense, נכון? כי המים מפעילים פה את כל המקום הזה. הנה, אוקיי, אוקיי, בוא נסתכל, בוא נראה מה יש פה. הזרם הזה מביא לחדר היהלומים, חדר הטרז'רי, זה מוביל לחדר המכונות. ובצד שני יש לחדר ה... האם אני אספיק לעלות רמה כשאני אגיע ללמעלה? כנראה שלא. רגע, מה זה? זה לא קשור לחדר ההוא, נכון? זה רק כדי שאני אוכל לעלות ולרדת בקלות. אה, מגניב, זה הלכת ההוא. אבל מצד שני אני לא יכול להגיע, כי המנוף נשבר. אוקיי, בואו ננסה... אוי, אופס. אוקיי, בוא נראה, וויש. וויש. מה, הצלחתי? זה מה שהוא אמר, כשזה מגיע לצדדים זה פותח משהו. פתחתי חדר עם תיבה, ואם אני אסדר את זה, זה סגר? כנראה שלא. פתחתי, הצלחתי להתחיל לפתוח את התאים הסודיים, אבל זה כרגע לא... אני מסתובב. The kingdom under the mountain is coming alive again. ואם אני אסגור את זה, זה... וזה העלה אותי רמה, איזה יופי. מה זה עשה? בא לי שזה יהיה פתוח במקביל, אבל אני לא יודע איך. אי אפשר לפתוח את כל החדרים במקביל. טוב, כרגע האוצר... אני מקווה שהאוצר... מקווה שהאוצרות שפתחתי... נפתחו. זה היה מפחיד קצת. מקווה שלא יפלו לי אלה עכשיו הכבישים או משהו כזה. כמעט נפלתי למותי. עוד מועד, מה שנקרא. לא שמרתי אפילו אחרי שהצלתי את המים שם. אוקיי,
הנה חבל. זה כנראה עוזר שלא הוריד אותי למטה. בוא נרד למטה כדי לשמור. כבר לא זוכר איזה חדר עושה מה ומה המטרה של כל דבר. The kingdom under the mountain is coming alive again. Goody goody. עכשיו אני פתחתי שתי מקומות לשתי תיבות שהתחברו שם, אבל לא די אם הם נשארו פתוחים. אחרי שאחד מהם יכול להיות שהוא נסגר, אז אם אני אראה שני מקומות פתוחים, סימן שברגע שאני שחררתי את זה, זה לא נסגר מחדש. השאלה היא איפה הם נמצאים. אתה לא צריך לשים משהו, אבל אין לי כרגע מה לשים פה. הנה, זה מוזר, כאילו, לפורץ, כאילו שני חדרים במקום אחד, בעצם לא אמורים להיות פה את הכבישים, נכון? חיסלתי את כולם. אולי כי זה חדר גדול, אז זה נחשב שני חדרים בעצם. הפעלתי את המים, כמו שביקשת, בוא נראה מה עכשיו. בעצם, הפעלתי את המים, אבל לא לחדר הזה. You must get the bellows working before you can use the forge. Talk to Gloin in the water. כן, אני הפעלתי את החדר מים שלא מוביל לכאן, אלא למקום השני. גאצ'ה. כן, הבנתי, זה לא קורה כלום. התאים הנסתרים שנפתחו פה מאחורה, איפה שהיו כל הכבישים האלה? יכול להיות, אני לא זוכר באיזה חדר זה היה. כאילו, היו כמה כאלה. לא יודע איזה אחד נפתח. לא רק על כאלה. לארג. ופה למעלה מה יש? כבר לא זוכר. היה כאן, אני יודע, את הכפתורים האלה שלא ידעתי איך אני חושב אותם. יש לי הרבה דברים שאני צריך לעשות, אני צריך להשיג את המפתח, אני צריך להכין את המנעול שם. שלא ברור איך. חסרה לי שם שרשרת, אני לא יודע מאיפה להשיג אותה. את החדר הזה לא ראיתי עדיין עם המים. נראה לי, אחד מהחדרים. ראיתי חדר אחד עם המים, שהגיע אליו המים בגלל ש... שהגעתי לשם עם המעלית. אבל זה לא היה החדר הזה. זה החדר שאני צריך את המפתח. הנה, כאן נפתח התיבה. חסרה לי שרשרת ואני לא יודע מאיפה משיגים אותה. נראה לי מה שאני צריך לעשות עכשיו, צריך ללכת במעלית, להגיע לכל הקומות למעלה שהם מביאים אותי אליה,
שם לא נמצא את הדברים. אז בואו נחזור לחדר המים. נכון, הגיוני? או שנכנס שנייה לחדר הזה, ששם אני הייתי... שם המעלית כבר לקחה אותי. חדר הגלגלי שיניים. אני יכול לרדת לשם, או שכמו שחשבתי, הכל שם מלא במים עכשיו? כן, כמו שחשבתי, הכל שם מלא במים. בעצם מה שאני אעשה, אני אקח במעלית, אני אעשה עיקוף שלם עד שאני אגיע לצד שלי של חדר המים ואני אוכל להפעיל את הזרמים במקום שאין לי גישה אליו עכשיו. אבל עזר, בגלל שבכל אחד מהמקומות האלה יכולים להיות לי עקב אישי. אוי, איך אני מגיע לשם? אויש. לא. כמו שאני לא יכול לעלות על זה, אני חייב לעלות דרך המים. וואלה. שטגרי גנג דו בו. שטגרי די די דו דו דו. אז אני רואה שברגע שפתחת זה נשאר פתוח. באיזה חדר? אז זה החדר עם השרשראות, שחסרה אחת. אני רואה שלא נופלים לי הכבישים. אבל זה שחסרה לא עוזר לי, אני צריך להשיג אותה. איפה המעליות האלה? הן גבוהות מדי. צריך לעלות על המנוף הזה. שום זה יותר גבוה? לא, לא, לא! אאוצ'י אאוצ'. קדימה, ופה נגמר המשחק שלי. פעם בא אני הולך לעלות על המעלית, להגיע לחדר הבא שאני יכול להגיע אליו. איך אני אגיע לצד השני פה, כשאני חושב על זה? איך שאני יכול להגיע עכשיו? אתם יודעים מה, זה מה שאני אעשה פעם, אני אנסה להגיע לצד השני ליהלומים האלה. בינתיים, אז תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.